ביקורים בארץ. כתבה ריקי זקן. בארץ ישראל, ארצנו. ביקורים היום הבאנו. בחור כל פרי האדמה, בטנה נניח. ארץ ישראל, ארצנו היפה, ארץ זבת, חלב ודבש. נשמח בכל הטוב אשר נתן לנו בורא עולם. בארץ אשר כל טוב נמצא בה. חיטה וסעורה, גפן, תאנה ורימון. בטנה נניח, נתפלל לשלום. נודה על שפע הזית, על התות האדום, על הדבש הטהור. ארצנו ישראל, אין עוד ארץ מבורכת עד מאוד.